בטוחים שהייטק זה רק לאנשים שאוהבים מחשבים מגיל 0? גם אני חשבתי ככה. היום אני כבר יודעת שזה ממש לא נכון. עד לפני שנה, הדבר היחיד שידעתי על הייטק היה שאני לא שייכת אליו. ברגע אחד מצאתי את עצמי באמצע מלחמה, בלי עבודה, אחרי שעסקתי בעולמות שונים לגמרי. היום אני לקראת סיום קורס ניתוח נתונים של גוגל באוניברסיטת רייכמן, וכבר יודעת בדיוק באילו תפקידים אני רוצה להשתלב. והכל התחיל בתוכנית אחת ששינתה את כל מה שחשבתי על עולם ההייטק וגם על עצמי. רציתי לעשות שינוי, אבל הייטק הרגיש לי כמו שפה זרה. ואז הכרתי את פריטק. הרעיון שלהם היה פשוט גאוני. בואי, תכירי את העולם הזה קודם, ואז תחליטי. זו הייתה הזדמנות להבין אם הייטק בכלל יכול להתאים לי, והכל בלי להוציא שקל ובלי להתחייב לכלום. הרגשתי שזה בדיוק מה שהייתי צריכה. אז מה בעצם קיבלתי בפריטק? קודם כל, הבנה ברורה של אפשרויות התעסוקה בהייטק, בלי המילים הגבוהות והמושגים המבלבלים. במקום לקפוץ למים העמוקים, הם הראו לי את המסלולים בסוגי התפקידים השונים, והסבירו לי מה באמת נדרש בכל תפקיד. דרך התוכנית, הבנתי שעולם הדאטה יכול להתאים לי. שם הכישורים שבאתי איתם הם ממש משהו שמחפשים. ופתאום, הדרך להייטק כבר לא נראתה כל כך קשה. התוכנית מיועדת לצעירים בגילאי 18 עד 35 שרוצים לבדוק אם הכישורים שלהם יכולים להשתלב בעולם הטכנולוגי. לא דרוש רקע מסוים או היכרות קודמת עם התעשייה, מה שחשוב זה שתבואו עם ראש פתוח ורצון אמיתי ללמוד. פריטק היא המקום לגלות את הדרך שלכם, בקצב שלכם, עם אנשים שמבינים אתכם. חושבים שזה מתאים לכם? בואו למפגש חשיפה, המפגש ללא עלות וללא התחייבות. השאירו פרטים וגלו אם הייטק זה הדרך שלכם.